הוא ייתן לך קו חשיבה. מה, איזה שאלות בתכלס? את תמיד שואלת, מה נשאל, מה נשאל? אז הנה, פה כתוב לך מה נשאל. מה נשאלת? פה יש פה שאלות שאולי אפילו לא חשבתם. פה יש דברים, פה יש דברים שכפשוטות לא תביני אותם אפילו. אפילו רק להבין מה כתוב בפשט, לקרוא שני משפטים ברצף, לחבר אותם בראש לא תצליחי. כי את צריכה להיות מרוכזת מה המשמעות של כל דבר. זה מה שאני אוהב בספר, אני חושב על משפט. בכל ספר.